שלום, פורים שמח. עכשיו אני אמורה להמשיך ולומר, כנראה תוכניות הילדים והנוער. אבל אני לא יכולה להגיד את זה כי יש לי בעיה קטנה. אני מציעה שמי שיש לו את השיער השחור הכי חלק. אני לא רוצה לדבר על זה. אני פה. כן, אני פה. ואני. אני אספר לכם כל מה שרציתם לדעת על תוכניות הילדים והנוער לפורים זה, ובעצם לא היה לכם את מי לשאול. פעמיים במהלך הפרק מביס. והנה. חשבתם פעם איך עושים את זה? הטושים, או הלורדים, כמו שיש כאלה שקוראים להם פה בירושלים. איך מכניסים את הצ'ופצ'יקים האלה לתוך הטוש? פעם לא הבנתי. אז תכינו קלמרים, ולכל מי שעדיין לא הספיק לקנות, אפשר לנסות להכין לבד. אוקיי, את המרשמים שלכם, או ציורים של איך ומה להכין, אתם שולחים אלינו, והמתכונים המקוריים ביותר, שיעמדו בכאן הטעימה וההכנה שלנו כאן באולפן, יזכו בכובע פינג פונג, ומי יודע מה עוד. אז אני רוצה להגיד לכם משהו, תדעו שלא משנה כמה נגדל ונשתנה, יש דברים שנשארים שנה אחרי שנה. כמו למשל התפוח בדבש, שתמיד יהיה שם. חשבתם פעם איך מייצרים דבש? זאת אומרת, אחרי שהדבורים עושות את שלהם? בואו נראה. כשאני באה לכיתה עם שיעורי בית וכל המחברות, כמה שאני אצביע לא ייתנו לי לקרוא. אבל לפעמים, כשאני לא מכין או שוכח בבית מחברת, דווקא אז המורה מצביעה עליי ואומרת, אתה תפתח ותקרא. היום, אחרי ציפייה ממושכת של משהו כמו 20 וכמה שנים, אני גאה סוף סוף להיות אני זאת שתציג בפניכם את האחד והיחיד, גרפילד. איזה נשיקה, איזה נשיקה. אתם רואים, הבטחתי לכם שמחכה לנו יום שרק דברים טובים ממשיכים וקורים בו. לאבא שלי אף פעם אין כסף, ובגלל זה אני תמיד הולך ומבקש מאמא שתיתן לי קצת כסף. ותמיד יש לה. לא יודע איך. אנחנו נעבור. אבי, אתה אומנם חינני ונפלא, אבל מדי שבוע מתארח אצלנו ילד או ילדה, חיננים וחמודים אף יותר שעוזרים לנו בהגרלה. אתה יודע מה? מה? טיפה. אוקיי, תתחיל. אוקיי. היום אנחנו נגריל את הפרסים של האופנוברים. זה אופנוברים קטנים. לא, פשוט האופנוברים יגיעו לארץ. תסלחו לאבי. בואו נראה איזה פרסים מחכים לכם בהגרלה של האופנובר. בואו נראה. בבקשה. Humpty Dumpty sat on the wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty Dumpty back together again. ובעברית, בתרגום חופשי, Humpty Dumpty ישב על הקיר, Humpty Dumpty נפל והחליק, כל סוסי המלך וכל אנשיו לא הצליחו להחזיר את Humpty Dumpty יחדיו. אז עכשיו באמת סיימנו להיום. מחר בבוקר, שוב אני, ואחרי צהריים דנה. אז להתראות ממש מחר.